שלום לכם וערב טוב. פחות מיממה אחרי שצה"ל מדלל כוחות במרכז הרצועה, מטח כבד של עשרות רקטות לעבר נתיבות והעוטף, ממש מאותו אזור שממנו יצאו אתמול לוחמי אוגדה 36, מה שמביא לחשש משחיקת ההישגים של הלחימה ברצועה. והיום צה"ל מפרסם את שמותיהם של שני לוחמים שנפלו בקרבות. רב סמל במילואים ניצן שסלר, בן 21 מחדרה, לוחם בגדוד 7155 בחטיבה ה-55, ורב סמל מתקדם במילואים נועם אשרם, בן 37 מכפר סבא, לוחם בחטיבה 179 שנפצע קשה בקרב לפני שבועיים וחצי ומת מפצעיו. יהי זכרם ברוך. אנחנו פותחים בירי שהתגבר היום במקביל לנסיגת הכוחות, בדיווחו של כתבנו משה שטיינמץ. את הבוקר היום פתחו תושבי נתיבות במטח כבד של רקטות לעבר העיר, כזה שלמרות המלחמה הם לא ראו כבר ימים ארוכים. איזה פסיכים, אחי, תראי כמה. וואו. חנותו של יורם ביטה נפגעה מרקטה בזמן שהוא בתוכה. שמנו ידיים על הראש, כמו שכל הזמן מבקשים מאיתנו. זהו, ואז פתאום מעשן בתוך החנות, רסיסים של אבנים, דברים כאלה. מרוב שאנחנו רגילים לפיצוצים האלה ולזעקות ולכל העירותים האלה, אז כבר נכנסים לאדישות מסוימת. לא רצנו למרחב המוגן, נשארנו במקום, בחנות, השכבנו על הרצפה, ושמנו ידיים והתפללנו לקדוש ברוך הוא. השיגורים לעיר מאזור אל-בורג', אזור שבו פעלה בשבועות האחרונים עד שלשום אוגדה 36. שמענו אתמול בערב שגולני יצא מעזה, ידענו זה יחזור באיזשהו שלב, אבל לא חשבנו זה כל כך מהר, וזה קרה מאוד מהר. אתמול הודיע צה"ל על יציאתה של אוגדה 36 מעזה, והיום כוחות נוספים המשיכו לצאת מהרצועה. דובר צה"ל דיווח הבוקר כי בבית ליה, מצפון לעיר עזה, מצאו לוחמי חטיבה 401 60 רקטות מוכנות לשיגור. צה"ל לא אמר מתי זה קרה. לפי דובר צה"ל, מחבלים זוהו וחוסלו גם במחנה הפליטים שתי שבתוך העיר, מקום שהקרב עליו הסתיים לפני שבועות ארוכים. הטענות של תושבי הדרום נשמעות גם במערכת הפוליטית. השר לביטחון לאומי איתמר בן גביר צייץ כי ההחלטה להוציא את צה"ל ממרכזי החמאס ברצועת עזה היא שגיאה חריפה וחמורה שתעלה בחיי אדם. בן גביר הוסיף כי המטח לנתיבות מוכיח כי כיבוש הרצועה הינו דבר הכרחי בשביל מימוש מטרות הלחימה. השר גדעון סער כתב כי הורדת עצימות פעילות צה"ל ברצועה וצמצום היקף הכוחות בה במצב הקיים שגויים, יש להנחות ששינויים באופי המערכה התבססו על בחינת ההתקדמות בהשגת היעדים ולא לפי לוחות זמנים. ראש הממשלה ענה את התשובה בפיקוד דרום בפגישה עם ראשי מועצות העוטף. אנחנו נחושים לשקם את היישובים והקיבוצים במה שקרוי עוטף עזה, להחזיר את התושבים לבתיהם ולהביא לשגשוג ופריחה הרבה מעבר למה שהיה לפני המלחמה. לצורך זה אנחנו צריכים קודם כל להשיג ניצחון על החמאס, אבל גם לעשות את הפעולות האזרחיות הנדרשות. ובינתיים בדרום הרצועה צה"ל מרחיב את היקף הלחימה בח'אן יונס, כשחטיבת הקומנדו כובשת שטחים חדשים בעיר. בהמשך למתחים הכבדים היום, רועי שרון, פרשננו לענייני צבא, בצה"ל מעריכים שיכולות השיגור של חמאס יימשכו עוד חודשים קדימה. כן, זאת הערכה שהיכולת של חמאס לשגר, זה ייקח עוד הרבה זמן וזה עוד צפוי לנו של חודשים כאלה, ושיגורי הרקטות היום, ראינו, זה ממחנות המרכז, אזור שבאמת עד אתמול היו שם כוחות של אוגדה 36, יצאו משם אתמול, מיד ראינו את השיגורים. למה זה יימשך? כי בתוך הרצועה, גם באזורים שצה"ל סיים לתמרן, יש עוד הרבה מלאי של אמל"ח, רקטות ועוד מטענים וסוגים נוספים, וגם עוד הרבה מחבלים שנשארו בחיים, ולכן זה ייקח זמן. הבשורה הטובה היא שככל שצה"ל ימשיך לפעול בשטח הרצועה עם חופש פעולה מלא, המלאי של הרקטות לא יתחדש, כי אתרי הייצור ספגו פגיעה קשה, ולכן לאט לאט זה ילך ויפחת. מה שכן חסר כדי להשלים את ההישג הצבאי, זה מה קורה ומי אמור לקחת אחריות על השטח ברצועה, באזורים שצה"ל יוצא מהם. אתמול שר הביטחון גלנט אמר שחוסר החלטה מדיני עלול לפגוע בפעולה הצבאית, כלומר הדיון של היום שאחרי,
וגם אנחנו רואים שאנחנו כבר 102 יום של מלחמה, וראש הממשלה דוחה שוב ושוב את הדיון הזה על היום שאחרי, ובלי דיון כזה, כמו שאמר שר הביטחון, וגם בצה"ל אומרים את הדברים האלה, יהיה קשה לשמור על ההישגים שצה"ל מצליח להביא בתמרון, יהיה קשה לשמור עליהם לאורך זמן. תודה רבה, רועי.